כן, כפי שאמרתי, פעם אמרתי עניין שמי, מה נקרא צדיק, צדיק אמת זה אחד שיש לו שכל, שיכול ללמוד גמרא עם רש"י ותוספות בעיון גדול, ואחרי דקה הוא יכול לבכות מפרק תהילים. זה צדיק אמת. צדיק אמת זה אחד שאוהב את כל היהודים כולם. הגדולה של הצדיק זה אחד שיש לו אהבה כל כך גדולה לעם ישראל, שבאהבת לך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך אצלו, זה הוא רואה את זה כאחד, כדבר אחד. הוא לא רואה את זה כחילוק, כדבר שהוא רק את השם לאהוב, את היהודי לא לאהוב. הוא רואה את הכל כחל לחשיב, את הכל חשוב אצלו כבחינה אחת. זה למעשה מעלת הצדיק. יש צדיק גדול במעלה יותר, אהבת ישראל שלו היא גדלה ועצומה יותר, וצדיק אמיתי הוא צריך להיות מלא באהבה, לאהוב את כל הבריאות שבעולם, כל מי שיש בו נשמה יהודית צריך לאהוב אותו, אהבה שלא תלויה בדבר, אהבה עד כדי כך של מסירות נפש. ואם הצדיק גדול במעלה יותר, הוא יכול לראות את הנשמות האלה ועוד לאהוב אותם עוד לפני שהם מכירים אותו. זה מעלת הצדיק, לאהוב את הנשמות עוד לפני שהן באות לדעת אדמותיך, עוד לפני שאתה יודע כל אשר קורות חייהם וכו' וכו'. זה מעלת הצדיק, ככל שמעלת הצדיק גדולה יותר, האהבה שלו לעם ישראל גדולה יותר. כי ככל שיהיה אהבה בין היהודים, על זה תבוא הגאולה. התיקון של הדור הזה זה לעזור אחד לשני, זה, ואם זה ליתן מתנה, ואם זה לשמח את היהודי, ואם זה לעזור לו. לשנות יהודי זה התומה הכי נורא. בן אדם שלא אוהב את היהודים ולא מכבד אותם, אז הוא תמה בכל מיני תומות בשום מיק ולא יכול להועיל. אז בוודאי שלכל יש תקנה. אבל כשאדם לא מבין בגדולת נשמות ישראל, והוא בפרט הוא מדבר על יהודים ש... או כל דבר אחר, אין פגם יותר חמור מזה. מי שרוצה להתפלפל, אז ללמד יום המסורת, מסורת יומא בדף עין ב' ומסורת פרנית בדף ב' ומסורת פסחים בדף לוד, וללמד מה זה תורה לשמה באמת. שם הסברים שם בעיון עמוק ופלפול מה זה נקרא לקנטר ולהתגאות, וזה גם נעשה מזה שאדם לומד בשביל לקנטר ולהתגאות, שלוקח את התורה שלו עם כל המפרשים והוא עושה את זה בשביל לקנטר מעל החבר שלו. עם ישראל יגאלו אם רק תהיה אחדות אחת. לראות מעלה בגדולת נשמת ישראל, מעלת היהודים אשר פוסעים לבית המגדל, לבית הכנסת או לבית המדרש, ושיהודי עושה חסד עם ראהו, יבינו ויתפעלו מזה, מהחסד הזה שיש יהודים בעולם. עד שאתם רואים יהודי, תמשיכו לכם, תכניסו ללב טוב טוב טוב, ריבונו של עולם דקני לאהוב את היהודי הזה, ככה תגידו. תהיה עוד אהבת ישראל, ככה תבוא גאולה. כשאתה רואה יהודי תגיד ריבונו של עולם, זכני לאהוב את היהודי הזה. שאין לי עליו שום מחשבות זרות, שום מחשבות, על כל יהודי אתה הולך ברחוב, תגיד ריבונו של עולם, זכני לאהוב יהודי זה. ככה תגיד. וכשאתה הולך עוד תגיד ריבונו של עולם, זכני לאהוב אהבה זו. אתה לא מכיר אותו, לא מדבר איתו, הוא עובר ברחוב מולך, בצד ממול. עד שכל היהודים בעולם יראו אחד את השני ויתפעלו לאהוב אחד את השני, זה תבוא גאולה בזכות העצה הזאת.